פעם רואים אנשים שרוצים איזה סגולה לישועה, רוצים לצאת מצרה לרווחה, אז מתפללים. אבל לא פעם אנשים מתאכזבים, התפללו, התאמצו, ואמרו להם, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. למה כתוב בסוף עוד הפעם וקווה אל השם? לומר שגם אם התפללת וראית שהתפילה לא התקבלה, אל תרפה. חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. כלומר, אל תיכנס לרפיון, לייאוש, תחזק את הלב, ועוד הפעם תתפלל. מספרים, בחור הגיע לגיל 40, קרוב לגיל 40, יש לו עוד מעט יום הולדת, ועדיין לא נשוי. הלך לצדיק אמת, בכה לפניו, כבוד הרב לא יודע מה לעשות, רוצה להתחתן. הרב אמר לו להתחזק בכמה דברים, שיקח קדושה כמו שצריך, שמירת נגיעה כראוי, שזה כידוע יש בזה עניין גדול לזרז חתונה, ושיקרא פרקי שירה 40 יום. עשה את זה עם הרבה תקווה שלאחר 40 יום יקבל איזה טלפון משדכנית ויהיה חתונה, יהיה שידוך. עברו 40 יום, שום דבר. מחכה עוד יום יומיים, חזר שבור ורצוץ לאותו צדיק. אומר לו, כבוד הרב, 40 יום ניסיתי. אמר לו, כיוונת כמו שצריך, התבוננת, אמר עד כמה שיכלתי. אמר עכשיו עוד 40 יום, אבל יותר תתבונן, תתאמץ יותר. חזר עוד 40 יום, באמת יותר בכוונה, יותר במאמץ. עברו 40 יום, מגיע התאריך של יום ההולדת שלו, ושום הצעה, שום דבר, הכל יבש. חזר לרב בלי להתייאש. שבור, אבל עקשן. כבוד הרב, אמרת עוד 40 יום, עשיתי. אמר לו, אתה באמת התבוננת בכל מילה? לא השתדלתי, כמה שאפשר. עכשיו, עוד 40 יום, תתאמץ יותר. תכוון יותר, שים לב, תרגיש דבקות בשם, תפלל מכל הלב. במקום להגיד שהרב הזה צוחק עליי, הוא עם אמונת חכמים. חזר עוד הפעם, עוד 40 יום. לאחר 40 יום האלה, קיבל טלפון, באמת, פגש מישהי, בת 38, מצא חן בעיניו, קבעו ירוסין, שמחה גדולה, בירוסין כולם מאושרים. האבא של הכלה לקח את המיקרופון ואמר בדמעות שהוא רוצה להודות להשם וסיפר את הסיפור שלו. אמר שיש לו 3 בנות והיו מעוכבות. בת אחת הגיעה לגיל 43 לא נשואה. הבת השנייה 41 לא נשואה. והבת השלישית, זו של הערב, 38 לא נשואה. והוא אומר, חסד השם, בשלושת החודשים האחרונים, הראשונה התארסה, אחרי זמן קצר השנייה התארסה, והערב השלישית התארסה. והוא רוצה להודות לשם על חסד השם, על הישועה הגדולה, שהוא לא מאמין, תוך זמן כזה קצר אחרי המתנה, שלושתם מאורסות. אותו צדיק ישב גם כן בירוסין, הזמינו אותו. אמר לו, תביא את המיקרופון. לקח את המיקרופון, אמר לכולם כך, תדעו לכם, ששלושתם התארסו בזכות התפילות שלו. אחרי 40 יום, על פי האמת, היה צריך כבר להתארס איתה. בשמיים אומרים, הוא בן 40, יש פה 38, הם שידוך, צריכים להתחתן. אבל באה מידת הדין ומקטרגת, יש שתי בנות מעליה, איך אפשר שהיא תעקוף אותן? צריך קודם שהם יתחתנו. אמר הקדוש ברוך הוא, הזאת בת 43 שתתארס, אבל הוא עדיין מחכה. עוד 40 יום, מתפלל, מתחנן, הגיע הזמן שצריך להתחתן עם ה-38, אבל יש מישהי בת 41. אז התפילה שלו הועילה שזאת בת 41 תתארס. למה לפתוח לו את הדרך שהמסלול ייפתח? עוד 40 יום, עכשיו קיבל את הבת זוג האמיתית שלו. זו דוגמה עד כמה לפעמים האדם עושה דברים ומרגיש כאילו אין תוצאות. אבל יש לנו כלל, אין תפילה שחוזרת ריקם. כל תפילה פועלת. לפעמים מתפללים על אדם שיחיה כי הוא במחלה מסוכנת, בסוף נפטר. ואנשים מרגישים אכזבה, מה זה אלפים התפללו, איך יכול להיות שאין תוצאות? אין מצב שאין תוצאות. ייתכן שהתפילות האלה האריכו לו את החיים בעוד כמה ימים. היה צריך למות לפני, ובזכות התפילות קיבל עוד כמה ימים. יכול להיות שצריך למות באיסורים, ועל ידי תפילות פחת הכמות של האיסורים. ייתכן שהתפילות לא הועילו לאדם שהתפללו עליו, אבל הועילו לכלל ישראל. התפילות של לפני, לכאורה לא פעלו על שום דבר, אבל הן שמורות אצל הקדוש ברוך הוא. אין תפילה שהולכת ריקם. כשהאדם מחזק את עצמו באמונה וביטחון, הוא יודע לא להרפות ולא להתייאש. גם אם הוא רואה שהוא יתאמץ וישתדל ואין תוצאות, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם.